וכן גזרו חכמים שלא יישא אדם מעוברת חברו ומנקת חברו. ואף על פי שהזרע ידוע למי הוא, מעוברת שמא יזיק הוולד בשעת תשמיש שאינו מקפיד על בן חברו, וניקה שמא יתאחר החלב והוא אינו מקפיד לרפות החלב בדברים המועילים לחלב כשיתאחר. כמה הוא זמן היניקה? 24 חודש, חוץ מיום שנולד בו ומיום שתתארס בו. וכן, בגמרא מבואר שאסרו חכמים לאדם להתחתן עם אישה שהיא מעוברת כבר. אם היא התגרשה או היא התאלמנה, ואם היא עוברת מהנישואים הקודמים שלה, אסור להתחתן איתה עם האישה הזאת. למה אסור להתחתן איתה? בהתחלה הגמרא סברה לומר משום דרסה. דרסה זה משום שעשינו סנדל. זאת אומרת, החשש הוא שהיא תתעבר עוד פעם, והעובר הזה ידחס את העובר הראשון, ועשינו סנדל. אבל הגמרא דחתה את זה. אחר כך הגמרא אומרת, הטעם הוא משום דחסה. דחסה זאת אומרת שהוא בשעת תשמיש לא ישים לב ויכול חס ושלום לגרום נזק לעובר. כשזה בנו, אז יש לו רגש טבעי. הוא מקפיד על זה. כשזה לא בנו, הוא לא שם לב כל כך. לכן אסור. והגמרא דוחה גם את הטעם הזה. ואת הגמרא האדם שם לב. אלא הטעם הוא שסתם העוברת עומדת להניק. סופו של דבר היא תלד והיא תניק. ואם היא מניקה והיא מתעברת שוב אחר כך, אז החלב שלה לא טוב לילד כבר. מהאישה מעוברת, קשה לה גם להיות מעוברת וגם להניק. אלה כוחות לשניהם. החלב שלה נאחר. אז לכן גזרו חכמים שלא תנסה מעוברת, משום היניקה שעתידה לבוא לאחר מכן. וגם כשהיא מניקה, אסור לה להתחתן. למה אסור לה להתחתן? שלא יתאחר החלב. היא תתחתן, תתעבר ויאחר החלב. אז אם בעלה, למה מותר? כי בעלה יפרנס אותו. ידאג שיהיה לו, ידאג שיהיה דברים המועילים לחלב. מה שצריך לעשות, מסמס בביצים וחלב, כדי שיהיה לתינוק הזה מה לאכול כראוי. יהיה לו מה שהוא צריך. כשזה לא בנו, לא נותן לב. לא שם לב על זה. אז זה החשש. וזה הדין הזה, עד כמה זמן זה? יש בגמרא כמה דעות. ההנחה נפסקה, כמה דאמר, 24 חודש. כך אמר רב יוסף בשם רב שמואל. שההלכה כמה דאמר, 24 חודש. כמו רבי מאיר. הוא סובר 24 חודש, זה נקרא זמן היניקה. הלכה כמותו. ש24 חודש אחרי הלידה, זהו הזמן שנקרא זמן היניקה. בכל הזמן, כל התקופה הזאת, אסור לה לאישה להתחתן, מהטעם הזה שהסברנו עכשיו, שמי יתאחר החלב יעשה, העובר הזה בסכנה יהיה, לא יהיה מה לאכול. חס ושלום, עלול למות ברעב. הקושייה שיש כאן על הרמב״ם, שהרמב״ם כן הביא את הטעם הזה של דחסה. כתב, מעוברת לא יתחתן, לא תתחתן, לא תנסה, למה? שאם היא נזק הוולד בשעת תשמיש, ואם אני כאן לא תתחתן, שמי יתאחר החלב. אז הביא הרמב״ם שני הטעמים. מקשים על הרמב״ם פה, המפרשים. מדוע הרמב״ם הביא את זה? לא בגמרא, זה נדחה. מרן הכסף משנה כותב שהרמב״ם כנראה הייתה לו גרסה אחרת בגמרא. לא היה גורס אלא, הוציא את המילה אלא, ונשארה הסברה של הגמרא הזאת גם כן המסקנה, שדחסה. והטעם הוא, כמו שאמרנו קודם, שהאדם אמנם שם לב, אבל כשזה בנו הוא שם לב יותר. זה בנו, הוא חס על בנו מאוד מאוד, הוא מאוד מאוד שם לב. כשזה לא בנו, יכול לעשות טעויות. לא כל כך, זה אין רגש טבעי שמעורר אותו להיות זהיר. ולכן יכול שם להיות איזה צד רחוק של סכנה, ולכן בזה יחמירו חכמים יותר. זה הסברה שכותב מרן. יש שמפרשים את הרמב״ם באופן אחר. ככה הלחם ישנה והבית שמואל מפרשים את הרמב״ם, שכוונתו היא שכיוון שבדינים, מה שמגדיר לנו את ההלכה, זה הטעם הראשון של דחסה. והתוספות הסבירו את זה שם גם כן. ובא הרמב״ם בזה ללמד שאין הבדל בין אלמנה לבין גרושה. כמו שלפי הטעם של דחסה, אין הבדל בין אלמנה לגרושה. שתי מסורות. אז ככה גם לפי הטעם האחרון שצריך, בשביל שתניק אותו, אף על פי שגרושה, היא לא משעובדת להניק את הבן של בעלה. בעלה גירש אותה בעל כורחה, היא חייבת להניק את הבן שלו עכשיו. היא תדאג לו באוכל באופן אחר. שהוא יזכור לו מנקת. למה היא צריכה להשתעבד לילד הזה? כן? ההנקה היא מהמלאכות שהאישה עושה לבעלה. זה הדברים שהיא בשבילו עושה את זה. אבל אם היא לא רוצה להניק את הבן הזה, הוא גירש אותה, זרק אותה מהבית, נתן לה גט בלי שהיא כל כך הסכימה לזה,
היה שם ויכוחים, מלחמות, לא רצתה כל כך להתגרש. הוא לא רצה אותה, זרק אותה. אז היא אומרת, מה, אני משועבדת לו? אני לא חייבת להעניק את הבן שלו. צודקת. אם היא לא התחילה להעניק את הבן שלו, היא לא חייבת. הוא רוצה שיעניק אותו, שיזכור לו מנקת. שישלם מטרנה, שישלם את הכסף של האוכל שלו. מה, אני משועבדת לו? זה ההלכה. כמובן שהרגש הטבעי של אמא, בדרך כלל זה לא ככה. אמא אוהבת את הבן שלה, היא מניקה אותו. אבל אנחנו עכשיו לא מדברים מה היא רוצה. אם היא רוצה להעניק, אז ודאי שזה טוב וזה חשוב וזה כדאי וזה עדיף. אבל מה יהיה אם היא כל כך כועסת שהיא לא רוצה להעניק? ועכשיו התעצמת בדין ודברים נגד בעלה. מי צודק? היא צודקת. היא לא חייבת לו. אז כיוון שהיא לא משועבדת לו להעניק, אז הייתי חושב שאישה גרושה מותרת לה להינשא. תן להם שתחתן. מה אתה רוצה? ממילא היא לא משועבדת על ההנקה. לכן בא הרמב"ם ואומר, דע לך, יש עוד טעם שדחסה, שזה מגדיר את הדין. שזה אומר, כמו שלפי הטעם הזה אין הבדל בין גרושה לבין אלמנה, ככה גם כן לעניין ההנקה, אין הבדל בין גרושה לאלמנה, בשני אופנים יהיה אסור. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.